פנטזיה מרוקאית. מארמון הבעיה למסגד הכתביה, מסולטן לווזיר ואין כמו אגדיר, ועז על העץ ואורות תלויים בפז, מבורסת הדגים לערי האטלס המושלגים, ממדינה למלח וקסבה על הדרך. ומה עוד נבקש? מרקש. שמחה ותוגה מתמסדים בחימה. טיול למרוקו אינו טיול לארץ המופלטה, השוק ורקדנית הבטן בלבד, אלא מסע היסטורי תרבותי מרתק ומסע גיאוגרפי בקניוני הטודרה, בעמק הדדס, לאורך ערי האטלס המושלגים, ביקור בערי נמל ועיירות דגים ובארמונות מרקש ורבת. אל המסע למרוקו הגעתי בזכות בטי דהן, מנהלת בטי טורס. בטי ילידת מרוקו, אשר ערכה סיור אדיוקיישנל ל-40 סוכני נסיעות ולוועדי עובדים. במסגרת הסיור הצליחה בטי לשבור לי מספר מיתוסים על מרוקו. מעניין להגיע למרוקו לא רק למסע שורשים, אלא כסיור היסטורי תרבותי בו ניתן לספוג את תולדות תרבות הפיניקים, הרומאים, הברברים, האנדלוסים, המוסלמים והצרפתים, אשר השאירו חותמם בתשתיות, בארמונות, בקסבות, במבנים ובשרידים ארכיאולוגיים. המרוקנים לא עצבנים וחמי מזג, אלא עם נינוח ומנומס ומקבל אורחים, למין הברברים אנשי הערים עם סבלנותם האינסופית, ועד למנהלים בערים עם חינוך ותרבות צרפתיים. ישנן מנהלות ונשים מתקדמות בתחומי התיירות והמולות, וגם קואופרטיב נשים המסמנות את ניצני התנועה לשוויון נשים במרוקו. במרוקו נמצא מעיינות, קניונים יפהפיים, מפלים, הרי שלג ועיירות סקי, ולא רק מדבר וסהרה. אתרים אלו הופכים את מרוקו ליעד לסיורים גיאוגרפיים אתגריים, סיורי ג'יפים, סיורי אוטובוס לאתרי טבע ונוף, מהיפים בעולם. מרוקו היא מפגש בין מזרח ומערב, ולא ארץ ערבית נחשלת. קזבלנקה הרומנטית של המפרי בוגארד ואינגריד ברגמן הפכה מזמן לעיר סואנת עם מגדלי תאומים ו8 מיליון תושבים. בצד וילות הפאר של נציחי הנפט והמועדונים הפרטיים לאורך חוף האטלנטי נמצא עדיין בלוקונים ופחונים. فرحين بيها هدي العروسة من الحمام طالعة مع أحبابها لي فرحين بيها هدي العروسة من الحمام طالعة. אי אפשר לדבר על יהודים ומרוקו בלי להזכיר את פס. הרמב"ם התיישב בפס לפני עלייתו ארצה. מי הם המרוקאים? המרוקאים הם הברברים. הברברים הם תושבי הקבע הראשונים והשרה שמוצאם מארץ כנען. הם הגיעו למרוקו מלפני 3,000 שנה. מגוון רב של עמים פלשו למרוקו. חלק מהם אף שלט תקופה ארוכה, אך אף אחד מהם לא הצליח
לצלוח את הרי האטלס בשל עוז רוחם של הברברים. ב-18 בנובמבר בשנת 1956 עוזבים הצרפתים את מרוקו ומרוקו מקבלת עצמאות. זריחה לוהטת במרגוזה. לראות את הזריחה מעל הדיונות של מרגוזה היא חוויה ייחודית. לאחר נסיעה של חצי שעה בג'יפ מהרפות ומשם ברכיבה על גמל של 15 דקות, הגענו לדיונות של מרגוזה. עמדנו מקורבלים בקור המדברי בציפייה לזריחת השמש. הליכה בקניון הטודרה המרהיב, במורדות הרי האטלס, המלא בתקלים ובבוסתנים, הינה חוויה מרעננת, אשר מביאה להתחברות גוף, נפש וטבע. דרך אלף הקסבות. דרך אלף הקסבות המתפתלת בואכה אית בן עידו נחשבת לקסבה היפה ביותר. בת צולמו הסרט גלדיאטור, שמשון ודלילה בסרטים רבים אחרים. קסבה היא מצודה על אם הדרך. הקסבות הוקמו במאה ה-12 במטרה לגבות מיסים וכאמצעי שליטה והגנה על המים. נשים ומרוקו. זכות הבחירה לנשים ניתנה רק לפני 4 שנים. בפרלמנט המרוקאי נבחרו 2 נשים מתוך 306 חברי הפרלמנט. הנשים בערים לא חייבות ללכת עם רעלות, ונמצא גם נשים בלבוש מודרני. במסגרת הסיור פגשנו נשים צעירות המנסות דרכים חדשות, כמו רשידה אסואד, מנהלת חברת נסיעות, אלינה מסוצ'ני, מנהלת הוצאת ספרי תרבות ואומנות, ואת הסופרת דוקטור גיטה אל-חייאת. מה שמחנו לפגוש? את נשות קואופרטיב עמל בתמנת. 72 אנשים מפיקות שמן מאגוזי עץ הארגן ומשווקות מוצרי יופי ושמן לארצות שונות. בשיחה עימן התגאו העובדות על כך כי כולן נשים והן מנהלות. ובל נשכח את סוליקה חג'ואל, היהודייה מפס, שסרבה להתאסלם ולהינשא, ובשל כך נרקמה עלילת דם נגדה והוצאה להורג. כך הפכה לצדקת. בחום הדלקנו נר לזכרה. إلنا الخول حنا في حجداب الحميم من قدام مريش مراه في رهاب المؤمن يشر مربامي شمايا حيين في شباب شواب نحما وزبا ورفوا وقولاب شخاب برا لا يقول ابو اسرائيل بامرو امين מרקש, הלא היא הפנינה האדומה, ססגונית, תוססת ואלגנטית. מבניה בצבע החמרה, גני מנרה מערבים, מסקד הקטביה
וארמון הבעיה, עדות לאהבתו הגדולה של הבזיר, בא אחמד לבעיה אשתו המועדפת. الداو الفرحة الكاو تحكى كل شي منك يا ماما الوالدة آلم وما تزدر الهموم يا ماما باخا الشربة باخا هبا إلخ يوم إلخ ليلة لا خد غفا لا خد شوفا هكول التفخت له دايلة ماما ديالي لحننا ديالي عليك نخمم ونغني ماما ديالي لحننا ديالي انتي دايما في بالي לצלילי וצבעי מופע פנטזיה מרוקאית נפרדנו ממרוקו המסירה והבלתי נשכחת, הטומנת סיפורי נשים וסודות עמי עבר.